חמש דקות. אני מבקשת לא להתמהמה. מעולה, מעולה, יש פה וי-פיי. זו עזבי פה יצב. רגע. מה זה, זה חדש דנדש? מוכרם. התלמידה מאיה, זאת תלבושת אחידה. איך את לבושה? מה את רוצה, המורה? אני לבושה סוף. פסטיגל משוכלל, כמה קל להדליק, לשחק, להקליק. בוא לפסטיגל. פסטיגל וירטואל, דיגיטל, זה מדליק, לא מפסיק להצחיק. כן, זה אי פסטיגל. נפתח עוד בלוג, נצ'וטט, נשיר ביוטיוב דואט, ונצטלם במסיבה, ונתייג את התמונה. תוריד את הכובד, תשמור ותן. די עם הפייסבוק שלך. לא, את עדיף להיות כמוך, לבושה שחור ולשחקת אותה ממורמרת. יחושך, פקעת. תגידו לי, אתם נמצא הכדור אף? אני רוצה לראות את הכדור הזה אף. אתם נראים בו חבורה של רגדניות, קדימה. ועכשיו אני אוריד את האפליקציה ו... תובל, אתה מוכן להפסיק לחצות לי את המגרש? לא, לא, סליחה, המורה, אני מבטיח. קדימה, להתקדם. אוקיי, אוקיי. המורה, הוא מפריע לנו. הוא מפריע לך? תראי, גם בזמני היה איזה פישנזון כזה שלא נתן כבוד לספורטאים. זה לא שאני בא לתת לך איזה רעיון, אבל אנחנו היינו נועלים אותו בתוך הלוקר. היי פסטיגל משוכלל, כמה קל להדליק, לשחק, להקליק. בוא לפסטיגל. פסטיגל כמו תמונה משונה, בא לי תיק מבוטיק, זה השיק. יש לי עיניים בגב ומצלמת וידאו במעגל סגור. תובל שפיר הוא לא קלסר. אז כשי בערב תשחררי אותו מהלוקר. מה זה המשחק הזה? בעד והחבר שלך מרותקים בחדר מחשבים עד שתלמדו להסתדר. זה עם זאת. וחכו בחדר מחשבים עד שהמורה למחשבים יגיע. גדעון פישנזון. זה השם שלו. היי גיימר, בוא לשחק משחק חדש מרתק. הוא משודר ב-HD שמור. בידיי, האנגרי בירדס אחריי. זה כמו מסע בעולם, יש פה מקום לכולם. סטארט-אפ שלי, מגה משחק, מציאות מדומה אבל אמיתית. קליק אחד ואתה נכנס לתוך המחשב ויש שם הכל, רובוטים, מפלצות מהחלל, לוחמים מכל משחקי המחשב, קווסטים, קרבות, שלבים שצריך לנצח. זאת מערכת סינדרומית, ממשק תלת מימדי, והכל פה בפנים. היי פסטיגל, ביטואל, דיגיטל, זה מדליק.